זה לא ארבעה עמודי פוליו, זה רק חצי עמוד כבר. אבל יש בדיחות, יש בדרך. אני לא אומר שמיכל יקרא ארבעה עמודי פוליו, אני רק אומר שאני יש לי את זה. מי שלא מכיר אותי, שמי דוקטור יעקב זמיר, אני רופא גינקולוג, נשוי ושם בפולניה, יש לי שלושה ילדים. יש לי שלושה ילדים ויש לי תשעה נכדים. לצערי, חלק מהנכדים שלי, ארבעה, יושבים בחו"ל. אני אמרתי למשפחה שביום הולדת שלי, שאני בכלל לא אוהב כל כך לחגוג, אבל הם מבלבלים את המוח, אמרתי למה אתם צריכים לטרוח ולהביא לי מתנות? אני צריך להביא לכם מתנות, שהשארתם אותי בחיים ובכלל שהצלחתי לשרוד. הבן הגדול שלי אמר, אבא, זה דווקא רעיון טוב, ניישם אותו. כך כתבתי להם, היום ימלאו לי כך וכך שנים. היא כבר השינה עליי כמה. בין כמה אני אעשה, אני מוכרח לספר לכם משהו סתדי. אני עבדתי בתור רופא בכפר סבא לפני הרבה שנים. יום אחד ישבתי במרפאה, מי ששמע את זה, שלא יקרה אותי. ישבתי במרפאה אחרי הצהריים, והיינו צריכים למלא בין היתר טפסים, עשו איזשהו מחקר. כל אישה נכנסה, ולקחנו את הטופס, שאלנו את השאלות, מילאנו אותה. גם היה קיץ, גם היה חם, וגם המזגן לא עבד. יש אנשים ששואלים אותם, הם מחזירים בשאלה. אז אני נכנסת אישה, נכנסת הראשונה, אומר לה טופס, נכנסת השנייה. מה השם שלך? מי אני? כן, שר. מה המשפחה? מי אני? כהן. את נשואה? מי אני? כן. בינתיים אני, הטורים שלי בחום ובאין מזגן, בעל. אחר כך אני שואל אותה. את נשואה? כן. מי אני? כן. בת כמה את? מי אני? אז אני אומר, לא, לא, אני, וכמה אני? את יודעת בן כמה אתה? מה אכפת לי ממך? השרה כבר אמרה בכמה. כבר עברת ארבע דקות. זה די יופי ששרדתי את כל החיים האלה, למרות המהמורות השונות בהן נתקלתי. בחשבון נפש קצר יש בהחלט להודות למי שסייע בידי כל החיים. ראשית, לי עצמי, על שלא השכלתי לעבור לסדר היום על כל מיני עניינים שבדיעבד התברר שזה לא שווה את המאמץ וגם לא את הרוגז. גולים עצמיים לאורך כל הדרך, זה כמובן מון גדול שירשם לחובתי עד הסוף וגם אחריו. תודות לזוגתי היקרה שסייעה בידי לשרוד ותמכה בי בכל הסופות והזעזועים, גם כשזה עלה לה בבריאות. מה הייתי עושה באמת בלי הקולניה שלי? תודות לילדיי החמודים שעצבנו אותי מדי פעם, אך גם נתנו לי הרבה נחת לאורך הרבה שנים. חן חן לחלותיי היפות והטובות, אז שהשאירו אותנו בנכדים כה חמודים ויפים, שמרננים את ליבנו כל זמן שאנו בקשר איתם. האחד טוב מרעהו, כן ירבו ויאריכו ימים. תודה לביתי היחידה בנשים אשר העניק לנו נכדים, כה מיוחדים שמאהבתם הרבה אני לזוד. געגועי לנכדיי אשר אינם בקרבתי מכים בי בלי רחם. ומעשה שהתעוררתי באישון לילה מחלום בו אני שוהה עם כל הנכדים שלי שבחול, ומצאתי את עצמי מזיל דמעות על הכרית הלא טובה. באותו רגע חשבתי לי שרצוני הוא שבהצטלפותי נעלמה אתם ועדים, ראוי שיחקוקו על מצחי את המילים, נולד בבגדד בשנת תרצ"ה, מת מגעגועים.